בואו נוכיח את הזהות לקוסינוס של חצי זווית. אני מזכיר לכם, קוסינוס של x חלקי 2 זה פלוס או מינוס, שורש של 1 ועוד קוסינוס x חלקי 2. איך תראה ההוכחה? אנחנו רוצים לקשור במונחים של קוסינוס בין קוסינוס של משהו לקוסינוס של המשהו חלקי 2. אבל בעצם כבר הייתה לנו זהות כזאת, הזהות לקוסינוס של 2 x. היא קושרת בין קוסינוס של משהו לקוסינוס של המשהו חלקי שתיים. כל מה שצריך זה קצת לשנות נקודת מבט על הזהות הזאת, ונקבל את הזהות לקוסינוס של חצי זווית. אז הנה, דבר ראשון אני הולך להחליף את הצדדים, להעביר את אגף ימין לשמאל ואת אגף שמאל לימין, בלי לשנות כלום. הנה, עכשיו אני הולך לבודד את קוסינוס של איקס. את האחד אני אעביר לאגף ימין, הוא כמובן יעבור מסימן מינוס לסימן פלוס, אני אקבל שפעמיים קוסינוס בריבוע זה 1 ועוד קוסינוס של 2x. אני אחלק ב-2, אז קוסינוס בריבוע של x זה 1 ועוד קוסינוס של 2x חלקי 2, ואני אוציא שורש, אז קוסינוס של x זה השורש של 1 ועוד קוסינוס של 2x חלקי 2, רק לא לשכוח, פלוס מינוס. גם בפלוס בריבוע זה נותן את קוסינוס בריבוע. וגם במינוס בריבוע, זה נותן את קוסינוס בריבוע. עכשיו תראו, אנחנו כמעט שם, צריך רק עוד נקודה קטנה. הזהות הזאת נכונה לכל x, בתנאי שאם פה אני רושם x, אז שם אני רושם פעמיים x. זה נכון אם אני אשים פה Alpha, בתנאי ששם אני אשים שני Alpha, או אם אני אשים פה x חלקי שתיים, בתנאי ששם אני אשים. פעמיים x חלקי 2, כלומר x. אז זהו, קוסינוס של x חלקי 2 זה פלוס או מינוס השורש של אחד ועוד קוסינוס של פעמיים x חלקי 2, כלומר x, כל זה חלקי 2. וזהו, זאת הזהות שרצינו להוכיח. הערה קטנה, לסיום, פלוס מינוס זה פלוס או מינוס. איך יודעים אם זה פלוס או מינוס? לפי ערבייה, כמו שראינו בדוגמה בסרטון הקודם.